קדימה אלירן. אתה לעזור לי עם הרשת? לא. לבד? וואי אלירן. לא גדול. לא גדול. ומה קורה? לא, תביא אותו. לא, מה אתם משחקים? אתה עולם, זה אחד קטן אני אומר. אלירן, תהיה דייג מקצועי. תשיקו לי הטלפון למים, קדימה. הופה, בשעה טובה אלירן, יפה. כל הכבוד. מברוק. עכשיו נכנס לקטגוריה, עכשיו נו, תזל, תכף ייגמר הסרטון, תרים כבר למעלה. טונה כחולה, לא אחי? טונה כחולה וזורה, זהו. בהצלחה.